דן ושובל. בואו לפה וכל השאר פה. 4-4. חבר'ה, יאללה, נו, קדימה, תזריזו. תקשיבו, תחרות בין הקבוצות. יש פה שני פאזלים. הקבוצה הראשונה. רגע, חכי, מה? תחזר למקום. הקבוצה שממלאה. בואו, קדימה. עמית. אני עם עמית. בוא נלך, עמית, לעשות את הדבר. שמרכיבה את הפאזל הראשונה, היא הקבוצה המנצחת. צאו לדרך. נו, מה יש לך? בוא'נה, מה סיימת? מה שקורה? עמית, יאללה, נו. הנה, הרכיבה פה עין, בבקשה לכם. חבר'ה, תנו להעמיד הכל. עזוב אותי, אתה מסתכל עין. מה זה הלבן הזה? זה לא קשור לעולם. איזה תניח, זה היה מה זה, זה יד. יש פה שנייה. אוקיי. עמית. סליחה, זה לא קשור. תביאו לי פנים. זאת מרצל וסבתא, זה תמונה מהחולצה. מרצל וסבתא. יד, גזרת את זה כמו איזה... אוטיזם. באמת. נהלך. מה זה? הביאו לילד מיוחד. רגע, ליד, קח את זה, קח. כל מה שצריך בצד. מה למעלה? חבר'ה, מהר, מה נסגר איתכם? מה מהר? זה קשה. מה זה? הנה, זה ככה. נו כבר, אופיר. לא, לא ככה. זה לא ככה. אני כזה גרוע, לא הרכבתי. קיצר לא בשבילי הדברים האלה. חבר'ה, קדימה, איזה קבוצה מנצחת? אתם כבר אחרי דקה. מה? למה מודדים זמן אם זה כאילו מי שמנסה יותר מהר? שקט, לא נדבר איתה עכשיו. אני לא מבין למה. מה זה? נו, אני לא מצליח אחד. מה נראה לכם אני פה? הזמן לא באמת מודד. רגע, לעצור. עכשיו קדימה. זה לא מה ההיגיון? לא רוצה. אבל הם פירקו לנו, מה? זה לא, זאת אומרת. מה זה? שמע, ליד, פעם הבאה תנסה להדפיס את זה, אחי, במדפסת קצת יותר נורמלית. מה זה? איפה זה תכתוב? ניסית לצייר את זה ביד, את התמונה, אה? יצא לי מוכשר יחסית. על הפנים. זה שמה? איפה, בוא נתחיל עם... אני אבל... הנה הסיבה שלה. הנה הסיבה שלה. יאללה חבר'ה, אני לא אחליף יותר, אז קדימה, הקבוצה הראשונה שמסיימת, היא המנצחת. איך אנחנו יודעים שאת לא משקרת? לא נוכל לדעת. זה שרשרת של צד. זה יותר קשה. עיניים. זה? עיניים מה שאת מחליטה. לא, זה. זה עיניים של סבתא. חבר'ה, קדימה, אני מסתכלת. אתה יושב על אחד? ראיתי את שניהם. מה זה? ליד הדפיס את זה במדפסת, שוואלה, אני לא יודע, תשמע. טוב, אנחנו רואים את הפנים של סבתא, זה מספיק טוב? ליד איזה מדפסת שאתה רואה. פיקצ'ק. מי? זה חנות. איזה חנות, אחי, אתה פשוט קרמך. מסגרת, תקשיבו לו. אתה צועק את זה, מה צפים? תעשו את האקליפטוס קודם, את האקליפטוס. הנה, בבקשה. עמק! לא, אני משתגעת, זה קשה! אימא, זה לא נורמלי. תראו מה עשיתי, איזה טובה זה אני. ליד הזה, פשוט, טוב, כל הכבוד, הנה, תמשיך. שקט. רק את המצנע. אם אמרת לנו להחליף את המצנע. זה הכי תכין לי קפה, כפר עליי. אל תגידי, אני שמה את זה על האבנים. כן, אבל זה עין של פה. נכון, זה ככה. אבל הוא צריך להסתדר עם הזירה. וזה את מטפחת, למעלה. רגע. מה זה? בוא אני שואל, משהו עיגולי. מה נמצא פה? מה יש פה? לא, אין לך לקחת. זה רק תמציא משהו אחר. עמית, זה לא נראה לי. צריך משהו ארוך. ליד מה הגודל של התמונה? מוקדם. A3, ולנו כבר ל-A18. מה זה? סליחה, ליד, לא רוצה, ליד מעדכן אותם. מה את רוצה? נכון, אתה... אל תעדכן אותם.
לא, למה? יש לו אישור מיוחד. תלוי את הוא הכי אוהב. שלא יעדכן. וואו, אני רואה את הקבוצת מתקרבות לסיום! איזה קבוצה מסיימת ראשונה והיא המנצחת הרשמית? כנראה שהם. יש פרס ניחומים. חבר טלפוני. יד! יד. תראו מה עשיתי. זה עדיף. הם גרועים. זה לא, איפה יש משהו לבן? זה אולי? זה אולי? לא, בן. הנה, לא נכון, הנה, זה פה בול. חבר'ה, אני רק יכולה לרמוז שאתם בפיגור קל, קדימה. קל. קליל. נהדר בפיגור כל החיים. אז אתה אומר מה זה קל. קל זה בסדר. אני לא חושבת שזה פה, עמית, תעשה משהו. הבנתם? זה ככה, זה הכיוון שלי. בסדר, זה לא פייר, הם 4, אנחנו 3. לא, אנחנו 3, לידה, אנחנו לא איתה. איפה המגבת? אפילו ליד לא יצליח לעשות את זה. הנה המגבת. פיזרתם הכל כאילו? אומייגד, תראו איזה טובה אני, עשיתי פה הכל. אחי, אתם הולכים... תקשיבו או שזה עכשיו, או it's now or never. תסתכל, אני טובה. יופי, תניח. יאללה, נו, יאללה, נו. תראה ככה זה הייתי מתחלק לא שווה. יאללה, יופי, דר. כל הכבוד, אני מתחיל להראות פה איזשהו ניצנים של... שקט, מותק. מצב במוחות. יופי. לא, מה יופי? יופי, מדהים, זה פה. תמשיכו, תעברו לי פה. למה אני מה לבד? קשור בריכה? למה יש בריכה בפאזל? הנה, זה עוד אחד שלה. סבתא נסע לבריכה. זה עוד אחד שלה למטה. חפשי את הביקיני. כמו שפה. זה הכי חשוב, זה הכי חשוב. הנה. העיקר הפרצוף קיים, זה הכי חשוב, זה הכי קל. הופה. הנה הזקן שלה. זה לא נכון, יפה שלי, כי פה הסוף של ה... אוי, מתוקה, זה מאוד נכון, תשתקי. אז מה היא עושה ככה? זה ככה. בהיפ-הופ. מקסי. הופה, הנה סבתא, תראו. מה זה? יד. אנחנו עדיין בפיגור? אתם בפיגור רציני. יאללה חבר'ה, ואתם מתקדמים יפה, קדימה, יש לכם עוד סיכוי לא רע. אוקיי, בלי... קרא לך, תשאירו אותי פה קבורה מתחת לחולות, אני אחליף ביניהם עוד פעם. עמית, אבל זה אבל זה גם את שפיץ. הפרצוף, תסיימו את הפרצוף. תראה לי. תסיימו את הפרצוף. יש לך את זה. הנה, בבקשה, הבנתם את התמונה? יופי, סגרנו עניין. סבתא, מה את עושה? מה זה? כן, תסיימו את הפרצוף, דר. זה לא נכון. מפזרת לנו את כל הפרצוף. זה נכון. זה לא נכון, מה נראה לכם שיש לה פרצוף עקוי עם סנטר בלחי? זה יד. מה יש לכם? מה אתם זה עסוקים בראש. יופי. שימי את זה שם, תשאירי את זה שם. תודה, נקודה, ביי, תודה. מי, אני? לא, אני. טוב, שובל, את צודקת, זה פה. זה יד. תודה לך. שיתוף פעולה מדהים. זה יד וזה יד. מה זה? בוא נמשיך עם המסגרת. הנה, תמשיכי המסגרת בינתיים, אנחנו נסיים את זה, נו. תעשה פה, תביאו את החלק של הפנים הזה. הנה, הכנסתי את ה... שמת בריכה, יופי. כן, זה כן. הנה, זה. תשאירי את זה שם. זה נכון. זה, מה, ליד, ומה? זה לא תקוע, זה לא תקוע. אז איפה הסנטר שלה? הנה. זהו להזיז את זה. חסרים חלקים, הם גנבו חלקים. יורי, הרמאים. הנה. היי, לא להזיז את הבריכה. איזה בריכה הבית. יש בתמונה שלכם. אתם יצאתם בריכה? הם צוחקים עלינו. אתם עושים. וואו, למה אתם עושים בריכה? תקשיבו, צוחקים. יאללה, חבר'ה, אתם, מה זה על מחיר? תפסיק, אתה רק מדבר, אתה לא עושה כלום. אני אתן טים ספיריט. איזה ספיריט ואיזה טימה. איפה חסרנו מסגרת? איפה המסגרת? תביאו את הישרים. זה גם פה. זה פה. ופה. זה גם פה, ממי. תקשיבו, יש אחד הנה, מצאת? ששפיצי כל כזה הכבוד. ככה. יופי, זה פה איפשהו. לא זה. יש הליכון? שזה פה. הנה. הנה, כפר עלייך עיניים שלי, תראי איך הם משנים לך את זה, חיפשנו את זה. יואו, אתה גאון. הנה הפנים שלה. הופה! חבר'ה, אתם רוצים לפרוש? לא? כן, אחי, סיימנו בסדר. כבר, גבר. ניצחנו כבר. תוותרו, אני הייתי מוותרת. סיימתי, תראי איזה יופי. הופה, יופי, הנה, כבר התחלנו עם זה. יצחק, תקשיבו, זה מה זה חשוב. איפה הלחי שלה? בוא תגידי את הלחי שלה רגע. אני מוכנה להתערב שאם בערב אתם עושים את זה שוב, זה ייקח פי 2 זמן.
כאילו שלמדתם את התמונה בעל פה. זה היד. מתקדמים יפה. איפה הלחי שלה? תכניסו פה משהו, בחייאת רבא. סליחה, אסור לדבר ככה. זה היד, גבר. למה? מה לקחת מכאן? מטומטם! זה היה חלק משם! נהדר, את הורסת. מושלם! מה זה? שקט! כמה ידיים? ספרתי כבר 5. מה פה? איפה הפאקינג לחי שלה? נסיים הלחי, נמשיך הלאה. איפה הלחי? זה הלחי שלה? לא, זה היה... למה את נוגעת? אל תראו את זה. מה זה? זה כאילו הצווארון של השמלה, הבנתם? הנה הלחי. מה קורה פה? אתה רוצה להגיד לי שזה פאזל? כי לי זה לא נראה. לא פאזל, זה טוב. עם האבנים הכל זה טוב. מה אתה טיפה פה? תביא את הירוקים, ירוקים. מה פה? בוא נגיד שאם היה עכשיו חזקה. משחקי אגו. יש אותו מיוחד, אבל אני לא יודע איפה הפנים שלנו גם. כן, כן. אין, זה לא פנים. טוב, יאללה, סיימנו. תעזרו לנו אחר כך. ברור. אז זה שם, אז זה שלו. מה? הבעיה שכל אחד לוקח משהו. יופי, חילקתם את הקבוצות. הנה, זה לכאן. דילגים זה מה שחיפשנו, זה היה. אני מסדרת. לא הורס. מהצד זה מצחיק רצח. וואי, זה כיף זה להיות המפעיל. קדימה, חלקים תרכיב. אבל זה לא מתאים. זה מתאים. אלה עובדים בשיתוף פעולה, כל אחד חלק. אלה מצאת החלק שלי. מה האחרונים? זה האחרונים נשאר, לא שימצאו לי פה. פז ויועז, תתחלפו במקום. לא! פז ויועז, תתחלפו במקום. פז. פז ולידה. לא תחליף איתי דר. רגע, חסר לנו. לא תחליף איתי דר. לא, כי זה רחוק מזה, זה לא קשור. זה כבר שעה אני שם אותו פה, אמרתי לכם, יאללה. מה זה היד שלה. זה לא מתאים. למה? היא לא סגרה. לא, כי זה לא קשור לזה שאנחנו טועים. זה ככה. של הפנים שלה, לא ייתכן. זה הכל טוב, זה הכל טוב. זה פה. למה רצתם פה? הנה, זה וזה. לא, אבל תגנו על זה מהרוח. איפה היד שלה? הנה היד שלה. זה גדולה, זה יד הרחוקה. זה גם יד. משהו פה, הנה זה פה, משהו פה, אתם יכולים להכניס לי משהו? זה מסגרת. תגיד, יכולת לגזור יותר עקום? חשבת בה. יאללה, הייתם מתעצבנים. לא מצליח להבין את הדבר המפגר הזה. איפה? טוב, זה הבגד שלה. אהבתי את הפאזל הקודם. לא זוכר מה. זה איפשהו פה, בוא נשים רגע פה. מה זה? זה המקל שלה. זה לא חסר, לא? איזה ליכון? אין סיבה שיהיה חסר. אם הוא לא עף, אז אין סיבה. לא, אין סיבה. זהו, סיימנו. עזוב, אל תיגע, סיימנו. הנה עוד הליכון. זה צריך להתקרב לפה, ונגמר הסיפור. לא, תחזיר את זה איפה שזה. זה שנייה, זה בצורה כזאת. תקשיבו, נראה לי זה לא נכון. זהו, אנחנו סיימנו, זה פשוט לא נוגע אחד בשני. זהו, סיימנו. זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. סיימנו. חבר'ה, הקבוצה הזאת סיימה. בואו מהר, תעזרו להם בינתיים. מהר. אלופים, אתם מוכתרים ומנצחים. רגע. אני התייאשתי מלידה. ליה, תעשה שם איזה של... לא, אני לא עושה זה. אתה רוצה שאני אעזור? לא לאסוף. לא רציתי לעזור, אל תקטי. רק תשמור, אל תאסוף. לא, אל תאסוף. רק תשמור על זה שלא יעוף. תעשה איזה מגן, קח את התיק שלך. קיבלנו בד. מה, בד? אנחנו חמודים היינו מרסל הרוויחה מן ההפקר. יש לכם שתי פרצופים, הכי פשוט לך. ופה יש פרצוף אחד. פרצוף אחד ובד. יאללה, תעזור להם, יועז, קדימה. יועז, חבל על הזמן. תעזור להם. חמוד, אנחנו מקודם אנחנו... אני שומעת פה התבכיינות. יש לנו בד וקורקינט חשמלי. תעזור להם. היא טיפה יכולה יותר מדי כי הפנים זה לא במקום. קודם כל התמונה בזווית, אז אתם לא תצליחו. יפה. מה? כל התמונה שלכם בזווית, חמודים. סליחה. זה ככה, וזה ככה, ולכזה, וכל העולם לגעת. כי אנחנו גאונים. ליה, תעזור להם. כן, אתה מוזמן להצטרף. זה סבבה, זה... נו, יאללה, שנוכל לזוז. פה יש, תביאו את הצורה פה שחסרה, יש צורה קטנה. עזבי, נו, מה הם עשו פה? זה בכלל לא הגיוני מה שהם עשו פה. היא לבושה בשמלה שלה. כן? איזה כחולה. אני ארמוז לכם, חבר'ה, זה מסוכות התמונה, אם זה עוזר לכם. אנחנו יודעים איך היא נראית. אתם יודעים את התמונה? אז יאללה. מה זה עושה לי? אז את אמורה לדעת איפה כל חלק אמור להיות. להרכיב תמונה. זה חלק למה אתה מזיז את זה? זה פה, זה מגבת של ההליכון. אבל חסר פה... קבוצה טובה, קבוצה טובה. צריך להיות פה מסגרת. אבל זה לא שווה, זה יותר קל.
מה התייאשת? להתבחן. איך יודע להפסיד בכבוד, זה. היה לכם יותר קל. יאללה חבר'ה, אני נותנת לכם עוד דקה. לא, אנחנו זה לא זזים. יעזור, גם אם תתני לנו עוד חצי שעה. יש פה אולי. מה זה היחיד שהקמתי בחיים זה אני חלק אחזיק אחד. את התרכיב. בוא נעשה את זה אצל... זה היחידי שהקמתי בחיים הנה התיק שלי, נייר טואלט. הנה. תחזיקי את זה, אבל שזה לא נו, יעשה. לכי. לפני שאני אצא. אורן, בא לך, בואי תעזור. על הרצפה. מה עושים? לא, הנה, אתם קרובים. הנה, פזי, אתה טוב אתה. אנחנו עשינו את זה, הוא לא עשה כלום. מה, תראה, איך שהצטרף הוא קידם. זה היה ככה. זה לא היה ככה, אתם לא שמתם. למה תמיד זה היה נכון? אבל זה פנים, אז זה הפנים שלה, זה הסנטר. זה יד? תביא רגע. לידר, תצעקי. חסר פה חלק, כי חסר פה חלק. כל החלקים... חלק אחד אף, כי צריך להיות משהו עם ירוק, ואין פה שום חלק ירוק, אני לא רואה פה שום חלק ירוק. זה הנה ירוק, איפה המסגרת. שפז. זה לא קשור בכלל, חבר'ה. ככה חנה צעירה לי, מה חשבת? זה קשור, זה פה, תכניס את זה, תכניס את זה. זה לא קשור. כי אני אגיד לך למה אתה חושב שזה לא קשור. חבר'ה, הבנו איפה הבעיה, חנה צעירה לליד איפה לחתוך. היא ידעה מאיפה פז יהיה. אוי. היה עוד חלק עם ירוק, בדיוק. זה מצוין, יועד. יופי. עכשיו, אני הכי מועילה פה, לא. משהו עם בד ובסוף נו. יאללה חבר'ה, אתה מסתכל על... 3 דקות והיינו. כל פעם היא מגדילה את זה, זה עובד טוב. הנה, מצאתי משהו עם בד לידך, ליד, הנה. לא, זה פה, זה ליד ה... זה פה. הנה, זה לקראת סיום. נראה לי שזה צריך להיות ממש קרוב. מישהו שיעבוד רק על הסוף רגע, אפשרי? שיאסוף על המסגרת. תעבדו על המסגרת. זהו, כבר זה סיימנו פה. אבל יש לכם פה עוד מסגרת שאף אחד לא עובד עליה. איפה? כן, יואל, זה ככה. מצוין, מצוין, זה פשוט, זה בסדר ששמת. יד כולם שנאו לך פה. לא, משהו יחביא, תעזור לזה, זה פה, זה איפה שאתה מנסה, זה פה. זה הזרת שלי, אתה רואה? לאן האצבע שלי נפלה? לא, זה פה, זה פה. הקבוצה שלו רבה את הסירה בה, כי אתם לא יודעים להקיף את זה. לא, עם מעגול למעלה. זה היד שלה, הנה, זה פה. קרב למעלה. מה זה? זה ממש קשה. תזוזו רגע, כולם להסתכל על התמונה השלמה, זה רגע, צריך יועז, להיות תזיז ככה, רגע את היד. אתם מבינים? לא, יואל, זה סוף, אחי, אתה רואה? זה אין סיכוי מה שאתה אומר, זה סוף, זה צריך להיות פה איפשהו. זוזי רגע. זה חייב להיות בסוף. יועז הכי גרוע. זה לא נכון. זה יועז. זה ככה, זה סוף. זוז רגע, זוז. זה לא נכון, זה... זה סוף, תזיזו את זה שנייה, תזיזו גם בטח שכן, זה, תטעמתי. זה פה, זיקקת את זה? יופי. תתחיל מהסוף רגע, תתחילו מהסוף. שמור שיש פה... אתם... זה פה, עוד סוף, רק תביא לי את הסוף. זה. לא, אתם קרובים, אני רואה. יופי, גם אנחנו רואים. כן, זה בסדר, פשוט צריך להוריד את זה טיפה למטה. ככה, בצורה כזאת, תוריד חפיות, יופי. זה ככה, עכשיו משולש. 2 דקות. הנה שפיצי. יופי, זה המקום, יופי. אוי, רגע, אבל זה לא צור. זה פה. זה יותר קשה. לא, כן, אתה רואה? פה. זה מצוין, יועז. יש פה משהו שהוא שייך לפה, כי זה ירוק. השחור הזה הוא פה. השחור הזה הוא פה. פה משהו, מה? לא, זה לא... גם למה הרכבתם את זה על מקום שאי אפשר לשים את זה אפילו ישר, אני לא מבין אותך. אתם שמתם. מה לידר? אתם סדר. מה זה? תסדר את זה איך עכשיו. אנחנו פירקנו. זה פה חלקים, תמיד תשימו את כל החלקים פה, זה דשא שזה צריך להיות חייב להיות פה. זה גם אני חשבתי. לקחת תמונה אמיתית וגזרת אותה? זהו, זה השלמנו גם. לא, הוא צייר. עשיתי את זה בחלקים. כן, בטח. עוד פאזלים של זה שם. הדפסת את זה, או שזה תמונה? זה חלק מיד. זוזו רגע. מה זה? על מה זה מודפס? חבר'ה, יש לכם עוד דקה. סיימנו. דקה לסיום. רוצים לראות משהו? מה את רוצה? זה סיימנו! אני אותם. תרימו את התיק שם שאני אצלם את שניהם. ויאללה, לרכבים. סיימנו. רב, אתה לנהוג? אני לא רוצה. יותם, תרים את התיק שלך בבקשה. בסדר? דווקא את זה לא צילמתי. זה הרי לי פה, זה מחליק פה. יאללה, תרים את התיק רק כשאני אצלם. ויאללה, לאסוף אותם. שקית אצלי. רגע. איזה אליפות. תמונות של סבתא. 2 פאזלים. ליד. מה, להשאיר את זה כאן? מה פתאום? תביא לי אותם. תאסוף אותם. תודה.